לרכישת כרטיסים למוזיאון המדע בירושלים, יש להיכנס לאתר המוזיאון בכתובת mada.org.il. לאחר מכן לחצו על קנו כרטיס. בחרו את התאריך והשעה הרצויה. יש לסמן את מספר הכרטיסים בהתאם לסוג, כולל ילדים מתחת לגיל 5, שהם לא לתשלום, אך יש צורך לשריין עבורם מקומות. גוללים למטה ולוחצים אוסף לסל. בדקו שהכרטיסים שרכשתם הם מה שמתאים, והמשיכו לתשלום. מלאו את הפרטים, לחצו אני מאשר שקראתי את תקנון האתר, והמשיכו לתשלום. לאחר מכן, הכרטיסים יחכו לכם בכתובת המייל שהזנתם, הנה הציגו אותם בקופות המוזיאון. בילוי נעים.